ברוכים הבאים להרצאה על זבל. אני חייב להגיד שאתם מאוד אמיצים, אז תשימו בבקשה חגורות בטיחות ובואו נתחיל. זה אני, כנס רוורסים 2015, הרצאת איגנייטס, 20 שקפים, 15 שניות לכל שקף. אתם מכירים כבר את זה, זה היה לפני רגע גם כאן אותו דבר. שני שקפים מתוך ההרצאה שלי הוקדשו בשביל לסמלץ בפעם הראשונה garbage collection pose על במה בשידור חי בישראל. הראשון היה מפתיע, השני היה מצחיק, ואני בטוח שאנשים שהיו אז מחכים שזה יקרה עוד פעם, אז בואו נשים את זה מאחורינו ונעשה שקט של 15 שניות. יוט. אני חיים, הצטרפתי לנקסט אינשורנס לפני 3 שנים, היום אני מנהל קבוצת פיתוח, סטארט-אפ בתחום האינשורטק. לפני זה במשך קרוב ל10 שנים התעסקתי עם כל הנושא הזה של פרפורמנס ואופטימיזציה, התעסקתי הרבה מאוד עם garbage collectors ולהבין למה הם לא עובדים טוב ולגרום להם לעבוד יותר טוב ולא להצליח לגרום להם לעבוד יותר טוב ולנסות שוב פעם וכן להצליח ולא להצליח וכל הדברים האלה. הפשן הזה נשאר אצלי עד היום, אני מאוד אוהב את הדברים האלה. חוץ מזה אני אחד מהמארגנים של קבוצת Java.il, זה קהילת משתמשי הג'אווה בישראל. אני נשוי, יש לי 2 בנות טינג'ריות, כל מי שחושב שפתח תוכנה זה קשה, שחכה שהילדים שלו קצת יגדלו. יש לי גם כלב שקוראים לו מושו, על שם הדרקון מהסרט מולן, וכן הוא כתום. היום אנחנו הולכים לדבר על לידה ומוות של אובייקטים. אני יודע שזה נשמע קצת עצוב, אבל אלה החיים. ולמה זה בעצם חשוב? אתם יכולים לעבור חיים שלמים בלי להבין איך עובדים כל המנגנונים האלה, אבל אם אתם יודעים מה זה המונח mechanical sympathy, אתם יודעים שהרבה יותר, הדברים יכולים לעבוד הרבה יותר טוב כשאתם מבינים איך הם עובדים מתחת למכסה המנוע. אם אתם מבינים איך מערכות עובדות, אתם יכולים לגרום להם שהקוד שלכם יהיה יותר טוב, שהם עובדו יותר טוב, וכשיש בעיות, אתם תוכלו גם לתקן אותם הרבה יותר מהר. אתם לא תהיו מומחים ל-garbage collection, זה מערכת, יש הרבה ידע שצריך ובשביל להיות מומחים צריך הרבה מאוד זמן, אבל כן הייתי מצפה שנצליח פחות להבין פוסטים כאלה מסטאק אוברפלואו. זה פוסט שמתאר את המערכת garbage collection בגו בגרסה 1.4, שזה גרסה יחסית השנה. בואו ננסה רגע לעבור עליו. Hybrid stop the world concurrent collector, stop the world part limited by 10 millisecond deadline, CPU cores dedicated to running the concurrent collector, tricolor mark and sweep algorithm, non-generational, non-compacting, fully precise, כמו שאומרים, שיהיה לנו בהצלחה. אז, יש לנו אפליקציה, ולאפליקציה יש זיכרון, והזיכרון הזה מחולק לכל מיני אזורים. החלק הראשון והפשוט יחסית הוא האזור הסטטי. כל המשתנים שהגדרנו בזמן קומפילציה, כל מה שעולה ביחד עם המערכת, רוב הסיכוי שהוא גם לא יצא ממנה בכל זמן הריצה, ויחסית פשוט לנהל אותו, למעשה לא ממש צריך. החלק השני נקרא סטאק. לכל thread יש סטאק, יש מחסנית, במחסנית הזאת שומרים את כל המשתנים הלוקליים, את כל הקריאות לפונקציות, מאוד קל לנהל אותו כי הוא גדל כלפי מעלה והוא מתגלגל כלפי מטה בחזרה, כשאנחנו יוצאים מתוך הפונקציה. החלק השלישי זאת הערימה. בתוך הערימה הזאת יש כמויות אדירות של אובייקטים, מגות, ג'יגות, טרות, הם מצביעים אחד על השני, הרפרנס משתנים, כאוס מוחלט, בקיצור, ערימה של זבל. בשביל לנהל את זה יש 3 מרכיבים בתוך המערכת שלנו. הראשון נקרא allocator. allocator זה אותו גורם שממנו מבקשים הקצאת זיכרון והוא מחזיר לנו אותו. מהצד שני יש את הקולקטור. הקולקטור הוא זה שאחראי להחזיר את הזיכרון בחזרה למערכת אחרי שסיימתם להשתמש בו. ואתם יודעים איך קוראים לכם בכל הסיפור הזה? mutators. טוב, אל תעלבו, זה לא אתם, זה הטרדים שלכם. והסיבה שקוראים לכם mutators היא שאתם מעבר לזה שאתם מקצים אובייקטים וגורמים לשחרורם בסופו של דבר, אתם גם משנים את הרפרנסים, אתם משנים את מערכת היחסים בתוך הגרף הסבוך הזה, ועושים את החיים מאוד מאוד קשים לאלוקייטור ולקולקטור, שעושים את כל שביכולתם בשביל לעזור לכם. אז איך מטפלים בכל הדבר הזה? יש כל מיני שיטות, והשיטה הכי פשוטה היא שיטה ישירה.
כמו שיש לנו ב-C ו-C++ מהעולם הישן, אנחנו רוצים להקצות אובייקטים, אנחנו משתמשים ב-new או ב-malloc, אנחנו רוצים לשחרר אותם, אנחנו משתמשים ב-free או ב-delete. יצא לי לעבוד לא מעט שנים בשפות האלה, ואני חייב להגיד שאני לא מתגעגע. אני לא מתגעגע בגלל סט הבעיות שהיו שם בתוך המערכת. Dangling pointers. אנחנו סיימנו לעבוד עם איזשהו אובייקט, אנחנו משחררים אותו, אבל במקום אחר באפליקציה ממשיכים להשתמש בו, מנסים לגשת אליו, ואז יכול להיות שיהיה segmentation fault, ויכול להיות שיש כבר דברים חדשים שם, ואז אנחנו מורחים את הזיכרון שלנו, ואלוהים יודע מה יקרה. מהצד השני, memory leaks. יכול להיות שאיבדנו רפרנס לאובייקט, ואנחנו כבר לעולם לא נוכל לשחרר אותו יותר. ואם הדבר הזה הוא קונסיסטנטי, אז הזיכרון של המערכת ילך ויגדל, עד שבסופו של דבר היא תתפרק. בעיות נוספות שיש, קשורות לפרגמנטציה ודגרדציה של ביצועים עם הזמן, וגם לקש לוקליטי, אני אדבר על כל הדברים האלה בהמשך. סוג שני של ניהול זיכרון נקרא Automatic Reference Counting או ARC, ובו מה שאנחנו עושים, על כל אובייקט אנחנו שמים איזשהו מספר, כמה אובייקטים אחרים מצביעים עליי. לדוגמה, האובייקט הירוק בתמונה, Reference Count שלו 2, כי מצביעים עליו מחוץ להיפ, וגם האובייקט הכתום מתוך ההיפ. יש לי חיבה לצבע הכתום. האלגוריתם הזה הוא מאוד מאוד נחמד, פשוט, עושים פיגיבק קטן על כל עבודה עם המערכת. האובייקט ישתחרר כאשר הרפרנס שלו ירד בחזרה לאפס. זה מאוד מאוד פשוט למימוש, אבל יש עם הגישה הזאת שתי בעיות מרכזיות. הבעיה הראשונה היא סייקלים. אם אובייקט א' מצביע על אובייקט ב' ואובייקט ב' מצביע עליו בחזרה, זה אומר שלכל אחד מהם יש רפרנס קאונט אחד לפחות, והמערכת לעולם לא תצליח לשחרר אותם. יש שתי דרכים להתמודד עם הבעיה הזאת, אחת זה להשתמש ב-weak references, אבל שם יש בעיות אחרות, והשנייה זה להוסיף garbage collector על המערכת, שזה מה שקורה בעצם היום בפייתון. זו מערכת שהתחילה עם רפרנס קאונטינג, ועכשיו יש גם רפרנס קאונטינג וגם garbage collection. הבעיה השנייה קשורה לקונקרנסי. בגלל שעל כל אובייקט יש לנו בעצם קאונטר, זה אומר שכל פעם שמשחקים עם פוינטרים צריך לעדכן אובייקטים, ואם יש לנו מערכת שהיא מולטי-טרדד, זה אומר שאנחנו כל פעם נצטרך להתעסק עם אותו אזור בזיכרון, זה אומר קונטנשן, זה אומר חוסר יעילות, זה אומר לוקים, זה אומר ניצול הנכון של הקשים, ולכן מערכת של רפרנס קאונטינג היא בעייתית במערכות שהן highly multi-threaded, יותר מתאימות למערכות שהן single-threaded. אז הבנו שאנחנו לא כל כך טובים לסדר את החדר בעצמנו, ולכן בוא נקרא לאמא שתסדר את החדר במקומנו. ולאמא הזאת קוראים garbage collector, the tracing garbage collector. והמערכת הזאת נמצאת בערך בכל runtime שאנחנו מכירים, בג'אווה, בגו, ברובי, בנוד.js, בפייתון, בדוטנט, ובטוח שכחתי עוד כמה, אז אל תעלבו. והמערכת הזאת משחררת את כל הזיכרון שאנחנו מקצים ועושה עבודה מצוינת ומטפלת לנו בכל הבעיות, ולכן אפשר לסיים את ההרצאה ונראה לי שביי. אבל כל מי שיצא לו להיתקע מאחורי מסעית זבל בכביש חד נתיבי, כשהוא ממהר לעבודה והילדים באוטו מאחרים לבית ספר, יודע שהחיים הם הרבה יותר מסובכים. כי למערכות האלה יש השפעה על האפליקציה שלכם. כל מערכת garbage collection מוסיפה overhead, והoverhead הזה מגיע בשתי צורות. הוא מגיע מצריכת זיכרון מוגברת, בשביל לנהל את כל ה-garbage collection צריך זיכרון, וגם צריך שיהיה מרחב עבודה, garbage collector צריך זיכרון עבודה פנוי, לפעמים אפילו כפול מכמות הזיכרון שאתם צריכים באמת, וגם מערכות garbage collection צורכות CPU, הן יכולות לצרוך הרבה משאבים מהמחשב שלכם, יכול להיות שבמקרים שבהם המערכת לא עובדת כמו שצריך, רוב האנרגיה של המעבד ושל המכונה ילך לכיוון garbage collection במקום לעשות דברים מועילים. האספקט השני הוא נושא של latency. בגלל שגארביג' קולקטורס יכולים לפעמים לעצור את האפליקציה שלכם, יכול להיות שטרנזקציות שלכם ייקחו בנסיבות מסוימות הרבה יותר ממה שתכננתם. יכול להיות שהטרנזקציות שלכם בדרך 100 מילי שניות, ופתאום הם יכולים להיות 10 שניות או 15 שניות, ואז
חשוב להבין אם זה בעיה של garbage collection או לא. כשאתם עובדים במערכת פרודקשן רצינית שבאמת עושה משהו, כדאי שתבינו מה המצב של ה-GC overhead שלכם ומה המצב של ההשפעה של ה-latency ושל ה-GC poses. אם אתם לא מבינים איך עושים את זה, תקראו באינטרנט איך עושים את זה, ואם המערכת שלכם לא מספקת את היכולת הזאת, תחליפו runtime, כי זה מאוד מאוד חשוב. בואו ננסה ליצור קצת יותר פנימה ולהבין את הטרמינולוגיה של garbage collection שהיא ממש ממש מגניבה. אז אמרנו שיש לנו היפ. בתוך ההיפ יש לנו אובייקטים, אובייקטים מצביעים אחד על השני עם רפרנסים, בעצם איזשהו גרף מאוד מאוד מורכב, ויש לנו את החלק שהוא לא היפ. המשתנים הסטטיים, הסטאקים, לפעמים דברים שמגיעים מתוך המקומות אחרים בתוך האפליקציה שלנו, אבל בגדול זאת החלוקה. ולתוך ההיפ שלנו יש רפרנסים שנכנסים. האובייקטים שנכנסים אליהם מתוך, מחוץ להיפ, נקראים הרוצת של האפליקציה שלכם. בדרך כלל זה תהיה כמות יחסית קטנה של אובייקטים, מיעוט קטן מתוך סך כל האובייקטים החיים בתוך המערכת שלכם. חוץ מהרוצת יש את ה-reachable objects או את ה-live set. ה-live set זה אובייקטים שאפשר להגיע אליהם מתוך הרוצת. אפשר באמצעות איזושהי סדרה טרנזיטיבית של צעדים להגיע אליהם, והם בעצם האובייקטים שיש סיכוי שהאפליקציה שלכם עוד תשתמש בהם מתישהו בהמשך. אי אפשר באמת לדעת, יכול להיות שהיא לא תשתמש, אם היינו יודעים, זה היה בעצם כמו לפתור את בעיית העצירה, ואת זה אנחנו כאמור לא יודעים לעשות, אבל לפחות אנחנו יודעים שהיא מוכלת בתוך הקבוצה הזאת. לעומתם, יש את האובייקטים שהם unreachable, שהם בעצם זבל. הם נמצאים בתוך ההיפ, הם למעשה מתים, והם לא ממש יודעים את זה. ממש כמו כל פרק 9 של משחקי הכס, דמויות שהן כבר מתות, אבל הן עדיין לא יודעות שזה קרה. חוץ מזה, בתוך ההיפ יש גם אזורים ריקים, שלא הוקצו או שכבר שחררנו. הכי טוב זה כשיש רק אזור אחד כזה, אבל לפעמים זה פשוט רשימה מקושרת של אזורים שאפשר להשתמש בהם בשביל להקצות זיכרון. לגארביג' קולקטורס יש תכונות. הם יכולים להיות סינגל threaded או עם thread אחד, הם יכולים להיות פרללים, הם יכולים להתנהג בצורה שהיא stop the word, הם יכולים להיות concurrent, הם יכולים להיות מונוליטים, והם יכולים להיות אינקרמנטליים, הם יכולים להיות קונסרבטיביים, הם יכולים להיות פרסייס, ואם זה נשמע לכם כמו שיר, אז כן, זה שיר שכתבתי, אבל אנחנו תכף נפרק את מה שקורה כאן. אז בואו נתחיל לדבר על התכונות האלה. Stop the word collector, serial monolithic. מה זה בעצם אומר? זה אומר שהגארביג' קולקטור לא עובד ביחד עם האפליקציה שלי. כל פעם שאנחנו רוצים לאסוף זבל, אנחנו עוצרים את האפליקציה, אוספים את הזבל, מסיימים, מחזירים את האפליקציה לרוץ. זה המשמעות של stop the word. Serial או single threaded אומר שאנחנו עושים את זה באמצעות thread אחד. לא הרבה, רק אחד. ומונוליטיק אומר שאנחנו עושים את זה בביס אחד. בעצם כמו לקחת חתיכה גדולה של פיצה ולבלוע אותה ולנסות לא להיחנק. אלגוריתם גם יכול להיות אותו דבר, רק אינקרמנטלי. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעצור את האפליקציה, לעשות חלק מהגארביג' קולקשן, ואז להחליט שדי, עבר מספיק זמן, אז בוא נחזור להריץ את האפליקציה ואז לעצור אותה עוד פעם ולהמשיך את הגארביג' קולקשן. בסדר? בעצם לחלק אותו לחלקים. והמטרה של זה זה בשביל להקטין את הזמנים שבהם האפליקציה לא רצה. אלגוריתם גם יכול להיות פרללי, ואז בעצם אנחנו מקצרים את זמן העצירה של האפליקציה באמצעות זה שאנחנו רוצים עם מספר threadים במקביל. כמו להניח כמה מסעיות זבל שיאספו לנו את הזבל מהעיר, במקום רק מסעית זבל אחת. אוקיי? אלגוריתמים גם יכולים להיות מצד שני concurrent או בו זמני. הם עובדים ביחד עם האפליקציה שלנו, בלי להפריע לה. זאת אומרת זה אם להפריע לה, כי כשהם רצים הם גם גוזלים משאבים, והם גם כנראה צריכים איזשהו סוג של right barrier, כי הם צריכים להיות מודעים לכל שינוי שהאפליקציה עושה עם כל הרפרנסים שהיא משחקת איתם. אז בזמן בעצם garbage collector rats, יש סיכוי שגם האפליקציה שלכם תהיה מעט יותר איטית, וגם
חלק מהמשאבים של המערכת ילכו לכיוון הגארביץ' קולקשן, אבל הוא לא רץ כל הזמן. הוא מתחיל והוא מפסיק שהוא צריך, תכף נראה מתי זה קורה. כמובן שאלגוריתם יכול להיות גם קונקרנט וגם פרלל. גם לרוץ בו זמנית עם האפליקציה וגם לעשות את זה עם כמה תרדים של פעולה. כשאנחנו מדברים על אלגוריתם שהם קונקרנט, בדרך כלל מדברים על mostly concurrent. כמו קצת האותיות הקטנות שיש בכל מיני חוזים משפטיים. ו-mostly concurrent אומר שהאלגוריתם הוא לא תמיד concurrent. הוא חלק מהזמן עוצר את האפליקציה וחלק מהזמן הוא עובד איתה במקביל. בסדר? ועדיין צריך גם באלגוריתם שהם קונקרנט להבין לכמה זמן הם עוצרים את האפליקציה שלנו. יכול להיות שגם אלגוריתם שהוא קונקרנט ייקשל בפעולה שלו, ואנחנו צריך להריץ איזשהו אלגוריתם אחר שכן עוצר את האפליקציה. שוב אנחנו חוזרים לשאלה של איך אנחנו מנטרים את ה-latency של המערכת שלנו. מתי אנחנו רוצים להריץ את האלגוריתם של ה-garbage collection? והתשובה היא, לא היום. כמה שיותר מאוחר. אם היינו יכולים לצורך העניין שיהיה לנו אינסוף זיכרון ולא להריץ את הגארביג' קולקשן אף פעם, זה היה הגארביג' קולקשן האופטימלי. אבל גם אם יש לנו זיכרון מוגבל, אנחנו בדרך כלל רוצים לדחות את הגארביג' קולקשן כמה שאפשר. אם יש לנו חסם על ההיפ, אנחנו נרצה להריץ גארביג' קולקשן רק כשההיפ מתמלא. אם יש לנו אלגוריתם שהוא קונקרנט, אנחנו בדרך כלל נרצה להריץ אותו קצת לפני שההיפ מתמלא, בשביל שכשנסיים את העבודה, לא נגמור את ההיפ שלנו. בגו לדוגמה, אנחנו תמיד מפעילים את המערכת של הגארביג' קולקשן, כשהיא מגיעה לפי 2 מכמות הלייב סט שלנו. בסדר? זאת אומרת, אנחנו מנסים למצוא איזשהו איזון נכון בין כמה לדחות לכמה לא לדחות, בשביל שמתישהו המערכת הזאת תיכנס לפעולה. מה ההבדל בין אלגוריתם שהוא קונסרבטיבי לאלגוריתם שהוא פרסייס? אלגוריתם שהוא פרסייס זה אלגוריתם שמקבל עזרה מהקומפיילר ומהרנטיים בשביל להבין מה זה רפרנס או פוינטר ומה זה לא. לדוגמה בשפות כמו C, C++ אי אפשר לכתוב אלגוריתם שהוא פרסייס כי אנחנו לא באמת יודעים. כל מילה יכולה להיות או מספר תמים לחלוטין או רפרנס לאובייקט אחר. ולמה זה חשוב? אלגוריתם שהם פרסייס בעצם הם יותר יעילים, הם יכולים בעצם לנקות את כל הזיכרון, אלגוריתם שהם קונסרבטיביים יכולים לשאול את עצמם לפעמים האם משהו מסוים הוא רפרנס או לא, ולכן לשחרר פחות זיכרון ממה שהם היו יכולות. בנוסף לזה, לפעמים מה שקורה זה שמערכות שהן פרסייס, שהן קונסרבטיביות, הן בעצם לא יכולות להזיז אובייקטים ממקום למקום, ואנחנו נדבר על זה תכף. מערכות גם יכולות להיות ריג'נל, אנחנו יכולים בעצם ליצור garbage collections שהם ריג'נל ופועלים כל פעם על אזורים קטנים. אחת הבעיות במקרים האלה זה לדוגמה להבין מאיפה מגיעים הרפרנסים לתוך הריג'ן שלי, ובשביל להבין את זה הרבה פעמים משתמשים במבנה נתונים שנקראים remember sets, אני לא אכנס לזה אבל תזכרו את השם. איזה אלגוריתם יש לגארביג' קולקשן? האלגוריתמים הבסיסיים שהם דרך אגב קיימים הרבה מאוד שנים, garbage collection, התחילו לדבר עליו בשנות ה-60 של המאה הקודמת, והאלגוריתם הראשון נקרא mark and sweep. לפני שהאלגוריתם הזה מתחיל, אנחנו בעצם עושים איזשהו תהליך של root scanning, ובעצם טיפה עוצרים את האפליקציה ומנסים, מודיעים לה שאנחנו מתחילים לעבוד, כי יכול שצריך להוסיף כל מיני right barriers וכו', ובעצם המטרה של זה זה בעצם למצוא את כל ה-root set של האפליקציה. אחרי שאנחנו מוצאים את הרוצת, אנחנו מתחילים תהליך שנקרא מרקינג. בתהליך, או הוא גם נקרא טרייסינג, בתהליך הזה בעצם לכל אובייקט אנחנו מצמידים ביט ומסמנים כל אובייקט שאנחנו עוברים דרכו. מתחילים ברוצת, ואחר כך כל אובייקט שאנחנו סורקים, אנחנו נסמן אותו כאובייקט שהוא בשימוש. יש וריאנט לאלגוריתם הזה שנקרא מרקינג בשלושה צבעים, או טרייקולור מרקינג, זה נשמע טעים, זה טיפה יותר מורכב, זה אלגוריתם שמסמן את האובייקטים שלנו בשלושה צבעים שונים, ולא כזה משנה הפרטים, אבל הוא יותר מתאים למקרים שבהם צריך לעשות אלגוריתם שהוא קונקרנט. אחרי שמסמנים את התהליך של המרקינג, יש תהליך של סוויפינג. התהליך של הסוויפינג רץ על כל ההיפ שלנו ומנסה למצוא אובייקטים שלא סימנו אותם. אובייקטים שלא סימנו אותם הם garbage, וכתוצאה מזה אנחנו מכניסים אותם בסופו של דבר לתוך רשימות של פרי-ליסט כזה, של אובייקטים, אזורים שאנחנו לא משתמשים בהם.
האלגוריתם הזה צריך בשביל השלב הראשון שלו גודל לינארי בהתאם כמות האובייקטים החיים שיש במערכת, ובשביל השלב של הסוויפ אנחנו צריכים עבודה לינארית בגודל של ההיפ. האלגוריתם של מרק אנד סוויפ, למרות שהוא מאוד מקובל, יש לו בעיה אחת מהותית, והיא פרגמנטציה. בעקבות תהליך של הקצאה ושחרור של אובייקטים שקורה במשך הרבה מאוד זמן, לאט לאט מה שיקרה זה שההיפ שלכם התחיל להיות מחורר כמו גבינה שוויצרית, ואז גם תהליך הקצאת האובייקטים יתחיל להיות ארוך ובעייתי, וגם יכול להיות מצב שבו תרצו להקצות אובייקט גדול ולא יהיה לו בשום מקום בתוך ההיפ מקום שתוכלו למצוא לו ולהכלס אותו, ואז יהיה לכם out of memory למרות שיש לכם מספיק מקום פנוי. אלגוריתם שפותר את זה נקרא מרק קומפקט. הוא מתחיל בהתחלה ועובד, עושה מרקינג בדיוק כמו המרק אנד סוויפ, ואחרי זה הוא לוקח ומועך את כל האובייקטים להתחלה של ההיפ ומייצר מרחב גדול של אובייקטים ששם אפשר להקצות זיכרון בחזרה. היתרון שלו זה שהוא מייצר מרחב גדול מאוד של אובייקטים רציף ריק, החיסרון שלו זה שהוא מזיז אובייקטים, וזה ממש צריך לכוון את כל הרפרנסים מחדש, כנראה צריך לעשות יותר ממעבר אחד, זה אלגוריתם די מסובך, וגם מאוד קשה לעשות אותו בצורה שהיא קונקרנט, למרות שזה אפשרי. אבל ברגע שעושים את זה, אפשר להקצות אובייקטים בצורה שהיא מאוד יעילה, והיא נקראת Thread Local Bump Allocation, בגדול מה שזה אומר שאפשר לתת לכל Thread חתיכת זיכרון, ועליה הוא יקצה את האובייקטים שלו בצורה רציפה, שזה מאוד מאוד יעיל, גם בגלל שזה לא דורש סינכון עם Threadים אחרים, וגם בגלל Cache Locality, שכל ההקצאה הרציפה מאפשרת לנו להיות מאוד מאוד Cache Optimized. סוג נוסף של Garbage Collectors נקרא copy collectors, ומה שהוא עושה זה אחרי תהליך המרק שאנחנו מבינים מי האובייקטים החיים שלנו במערכת, אנחנו מעתיקים אותם לאזור אחר. קצת כמו שאני לפעמים מתייאש מלסדר את הבית, אז אני אומר בוא נחשוב טוב מה אנחנו צריכים לקחת מכאן, לקחת את הדברים ולעבור לבית אחר ולהשאיר את מה שיש לנו כאן ולא לנסות לגעת לזה ולחזור לעולם. אז זה copy collector, הוא גם מזיז אובייקטים, הוא גם צורך פי שתיים יותר זיכרון, אבל מבחינת כמות העבודה שהוא צריך לעשות היא לינארית רק בלייב סט. במקרים שבהם אין לכם הרבה אובייקטים חיים על ההיפ והרוב הוא זבל, ותכף נבין מהם המקרים האלה, האלגוריתם הזה הוא מאוד מאוד יעיל. בוא נדבר קצת גם על ג'נריישנל גרביג' קולקטור, זו מה שנקרא ג'נריישנל פילטר. יש איזושהי תיאוריה או איזושהי תזה שנקראת The Weak Generational Hypothesis, והיא אומרת את הדבר הבא: רוב האובייקטים שאתם תייצרו באפליקציה שלכם ובמערכת שלכם ימותו מאוד מהר, יהיה מעט מאוד אובייקטים שישרדו לפרק זמן מאוד ארוך, ולכן כדאי לטפל בין שני סוגי האובייקטים האלה בצורה שהיא טיפה שונה. אנחנו ננסה להיפטר מהאובייקטים קצרי הטווח כמה שיותר מהר, ואת האובייקטים שחיים הרבה זמן להשאיר במקום אחר. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מחלקים את ההיפ שלנו לשני חלקים, New Generation ו-Old Generation. האובייקטים נוצרים בתוך ה-New Generation, בתוך אזור שנקרא From. ברגע שהאזור הזה מתמלא, אנחנו מפעילים עליו Mark and Sweep, מפעילים עליו קופי קולקטור, ובתום תהליך המרקינג מעתיקים את האובייקטים שנרשרו חיים לאזור שנקרא 2. אובייקטים שהרצנו אותם כמה פעמים בין ה-2 וה-from, אנחנו בסופו של דבר נזרוק לתוך ה-old generation, ושם הם כנראה יישארו הרבה מאוד זמן. אוקיי? חשוב להגיד בקשר לזה, שבגלל שרוב האובייקטים מתים צעירים, התהליך של הקופוי הוא יחסית מהיר, וכתוצאה מזה העבודה לניו ג'נריישן היא קצרה. דבר נוסף שקורה כאן זה בגלל שאנחנו לא מתעסקים עם האובייקטים שנמצאים ב-old generation כל הזמן, אנחנו פשוט מניחים אותם בצד רוב הזמן, הטרופוט של המערכת במקרה כזה יהיה יותר גבוה. דהיינו האוברהד שהגארביג' קולקשן שמציב לנו יהיה הרבה הרבה יותר נמוך. לסיכום,
אני רוצה רגע טיפה להסתכל על שני רנטיימים שונים, אחד מהם גו, השני ג'אווה, ולהסתכל על האלגוריתמים השונים שיש שם ועל הגישות השונות שלקחו שם בתוך המערכות. אז בוא נתחיל בג'אווה. ג'אווה זאת מערכת שהיא נבנתה לפני קרוב ל-20 שנה, אולי אפילו קצת יותר מ-20 שנה, ובעצם הייתה מוכוונת גם לסרברים, גם לאפלטים, גם לדסקטופ אפליקיישנס, ויש לה מגוון מאוד רחב של אלגוריתמים של garbage collection. רובם ג'נריישנל, הם יודעים, יש להם new ו-old, והם יודעים לטפל בצורה מאוד יעילה בדברים האלה. רובם מזיזים אובייקטים, חלק מהסיבה זה בגלל שהם ג'נריישנל. רובם הם, יש להם פוזים, בדרך כלל אנחנו צריכים לצפות למשהו כמו 10-100 מיליסקנד פוז עבור ניו ג'נריישן, ויכול להיות פוזים יותר ארוכים במקרה שהקונקרנט קולקטור נכשל. יש כמה אלגוריתמים שהם מאוד מתקדמים, כמו ה-C4 של אזול, שאין שם בכלל עצירות, ואלגוריתמים חדשים כמו ה-ZGC ושננדואה, שגם עובדים הרבה יותר טוב מבחינת הקונקרנסי שלהם, עם האפליקציה, אבל בגדול האלגוריתמים המסורתיים שם, הם יחסית, יש להם פוזים והם לא highly optimized latency. לעומת זאת, שפת גו, לפחות בכיוון שבה היא הולכת, היא מאוד מאוד latency aware. המערכת שם פחות אכפת להם מ-throughput, והאלגוריתם שם הוא מאוד מאוד latency optimized. העצירות שם הם sub millisecond, ובדרך כלל אין כמעט עצירות באלגוריתם של Go. מה שכן קורה שם, זה שהאלגוריתם של Go הוא לא מזיז אובייקטים. אין שם copy collectors, ואין שם mark compact, וכתוצאה מזה יש שם פרגמנטציה, והם גם לא generational. שזה אומר שה-throughput שלהם יותר נמוך, וה-garbage collection overhead הוא יותר גבוה. בדרך כלל מה שאומרים זה שה-overhead של ה-garbage collection של Go הוא בסביבות 25% מזמן הריצה, בזמן שה-garbage collector עובד. כמובן מדובר על מערכות עמוסות ועם הרבה מאוד זיכרון. בג'אווה בדרך כלל ה-overhead יהיה יותר נמוך. מערכת ג'אווה שהיא well optimized, בדרך כלל ה-overhead עליה יהיה 5% של CPU. אוקיי. אם אתם מתעניינים בנושא, יש הרבה מחקרים, ידע, ספרים, יש ספר שאני מאוד ממליץ עליו שנקרא The Garbage Collection Handbook, אבל גם כל ספר של אופטימיזציה של ג'אווה מכיל פרק על הנושא. יש גם ספר שמצאתי שמדבר על Python Garbage Collection, אם זה מעניין אתכם. ונראה לי שזהו. אז אם יש לכם שאלות, כן, אנחנו מגייסים, ואם יש לכם עוד שאלות, אז אני אשמח לקבל אותם עכשיו. כן. אז אני אחזור על השאלה, שבעצם ה-latency וה-overhead וכל הדברים האלה הם לינאריים בגודל האובייקטים, ולכן כדאי לפצל למיקרו-סרוויסס ולעשות מערכות. אז קודם כל הם לינאריים, ועדיין כדאי לפצל במקרה שאפשר. מערכת שמורכבת מהרבה מייקרו סרוויסס, זה מערכת שכל אחד מהם יהיה להם פחות זיכרון, ואז הבעיות יהיו יותר קטנות, אוקיי? אבל לא תמיד אפשר, לפעמים אתה צריך מערכת שמכילה גרף מאוד מאוד גדול, או עם הרבה מאוד סטייט, ואתה צריך אותה בתוך פרוסס אחד, ואז אין לך ברירה, ואתה צריך למצוא דרך לגרום לזה לעבוד, אוקיי? עוד שאלה? כן. חסר לי קצת ההיבט הפרקטי של כל העניין, זאת אומרת, מה אני מחליט על איזושהי אופטימיזציה ל-garbage collector, או איך אני יכול לנטר אותה שהיא באמת עובדת כפי שאני מצפה? אוקיי, אז כמו שאמרתי, שני דברים. אתה צריך למצוא באיזה runtime אתה עובד? עם מה אתה עובד? איזה שפה? Java. אז בג'אווה הדרך הכי טובה להבין את הדברים האלה זה באמצעות garbage collection logs, בסדר? ואתה צריך בעצם לנסות להבין שני פרמטרים, מה ה-throughput של המערכת, או ה-GC overhead, ומה ה-latency בכל מיני נקודות. להסתכל על ההיסטוגרמה של ה-latency, לנסות להבין מה אחוזון ה-99, או אולי אפילו ממש להבין את ההתפלגות של ה-latency, ועל ידי זה להבין אם המערכת שלך מתנהגת כמו שצריך. garbage collection logs, לפתוח אותם ולראות מה קורה. בסדר? כן.
שאלה אחרונה לפני שם. למה אנחנו לא רואים פרופייל אופטימיזיישן לקולקטור שמנסה להסתכל על הקאונטרים למשל שהפרוססור מוציא ולפי זה מעטם את אני לא יודע, אבל אני יודע שיש כל מיני פידבק לופס של לדוגמה מעיטים פרוססים. לדוגמה, כשאנחנו רואים שהם מקצים יותר מדי זיכרון ואנחנו לא מספיקים לסיים את הגארביג' קולקשן, אז אנחנו יכולים להעיט את הטרדים. אבל אני לא חושב שמעבר לאופטימיזציות הרגילות שהקומפיילר עושה, אני לא חושב שיש התייחסות לפרפורמנס קאונטר של המעבד. אוקיי. טוב, סיימנו. אם יש עוד שאלות, אפשר לשאול אותי.